היי טושי, ושלום לחברים שלי. כן טושי, אני יודעת, בטח התעייבת מאוד מהטיסה, גם אני. טוב, מה אני אגיד לכם חברים, הטיסה הזאת הייתה 11 שעות, שזה בעצם 9 שעות מתל אביב ליואנסבורג, ומיואנסבורג עוד שעתיים לקייפטאון. חשבתי שאני אעבור את זה קצת יותר בקלות, אבל זה ממש לא פשוט. עכשיו אני נמצאת פה בחדר, כבר במיטה, אחרי מקלחת. לפני שיצאתי מהבית בדקתי מה מזג אוויר בקייפטאון, אז ראיתי שזה 17 מעלות ביום ו-13 מעלות בלילה, וספציפית ביום שהייתי צריכה להגיע, כלומר היום, גשמים וקר. אז לקחתי איתי בגדים חמים, ובמטוס פגשתי ישראלי אחד שאמר לי, מה, השתגעת? באפריקה חם תמיד? למה הצטיידת בכל כך הרבה מעילים ומכנסיים? אמרתי לו, טוב, תראה, אני לא יודעת, זה מה שבדקתי באינטרנט, וזה מה שעושים היום. אפשר פשוט לבדוק באינטרנט ולדעת. אבל ססתי, אמרתי, אולי הוא צודק. אחרי שנחתנו ביואנסבורג, הבנתי את הכל. היה קר, וירד גשם. בקיצור, הרגשה לא הכי נעימה, במיוחד לבחורה כמוני. אני אוהבת חום. ואז כשיצאתי בשדה תעופה, נהג היה צריך לפגוש אותי. אני מסתכלת על השלטים, כולם עומדים, מחכים, ואני מחפשת את הנהג שלי ואני לא מוצאת אותו. אמרתי, אוי, רק שלא ייווצר מצב ששכחו אותי בשדה תעופה. אבל למזלי זה לא קרה, הוא הגיע, ולקח אותי לדירת דוגמניות, שיש לי פה עוד שתי דוגמניות. אחת מהן מקנדה, השנייה עדיין לא הספקתי להכיר. ונתנו לי פה חדר ממש נחמד, וישר התחלתי לסדר את המזוודה שלי, כי לא יכולתי להשאיר אותה ככה, למרות שהייתי מאוד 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 עייפה, עדיין אני עייפה, זאת אומרת אני אלך לישון, ומחר כבר ב-10 בבוקר נהג אוסף אותנו לפגישות עם הלקוחות. אז אני מקווה שהיום יעבור בקלות, יהיה פחות קר, ו... אני אפגוש אתכם מחר. ביי, נשיקות. לילה טוב לכולם. And when you smile